הזדמנות אחרת. טוב, מי שרוצה להגיע פעם לביקור במנהרות, זה דרך תאום. זה מאוד פשוט, אבל צריך, זה רק קבוצה מאורגנת. עם אוטובוס צריך תאום. עם מרכז מבקרים, אתר ספיר, תעשו בגוגל, וזה מאוד פשוט וזה בחינם. אנחנו לא יכלנו להיכנס למשאבות כי צריך בשביל זה אוטובוס. פיזית, כאילו, את האוטובוס עצמו. עכשיו, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בחצי הגובה של השם הנכון, הר כנרות. הר כנרות, ככה החליטו, תרף נבין שזה לא פשוט, אבל זה הר כנרות. חפירות ארכיאולוגיות נערכו בשנות 1928 פעם ראשונה, וגם לאחרונה נערכו עוד חפירות כאן שמצאו חלק מהחומה של התל בימי תפארתו ל-1500 שנה לפני הספירה. ובראש התל יש גם חפירות מהתקופה הישראלית, זאת אומרת מאה תשיעית, מאה שמינית, יש שם חצי שער, שער כזה ישראלי טיפוסי. מי גר בתל? איזה תושבים? אנחנו לא יודעים, לפני 15,000 שנה אנחנו לא יודעים, וגם בתקופה הישראלית אנחנו לא יודעים אם חיו פה גשורים או בני ישראל. החומה שהקיפה את התל בימי תפארתו הגיעה עד לים, זה תל של 100 דונם ענקי, קשה לקרוא לזה תל כי זה הר שהיה עליו יישוב, 87 מטר בפסגה, אנחנו נמצאים בחצי הגובה. מדרום לנו בקעת גינוסר, היא לא הבקעה הגדולה בכנרת, היא אבל הפוריה ביותר, עם שטחי החקלאות הטובים ביותר והנרחבים ביותר. בקעת ביציידה אמנם כפולה בגודלה, אבל היא בחלקה לגונות וביצות, ולא כל כך ניתן לגדל שם. ב-27 למרץ, יהיה פה טיול לצד הפנימי של בקעת גינוסר, גם יתחיל, הוא יתחיל ממושב המגדל ליד עינון, בהדרכתו של הרצל אושה מהעיר לוד. זה יוצא באותו לילה שמחליפים את השעון לשעון קיץ. כן, תשימו לב. 27 למרץ. וממזרח לנו בקעה קטנה בשם בקעת טבחה. קטנה אבל יפה וחשובה, חשובה מאוד לנצרות, ויש שם הרבה מאוד מעיינות. וכאן באמצע תל שבעצם חוסם בין לבין, תל שהוא בלתי עביר, ועד היום הכביש עוקף את התל הזה, תל כנרות. והשם כבר מרמז לנו, תל כנרות, המילה כנרת נמצאת בפנים, וזה ההזדמנות לדבר על שמה של הכנרת, או בכלל על השמות שהיו לימה הזאת. אז ראשית כל אנחנו יודעים שהימה הזאת תמיד נקראה על שם העיר הגדולה או הדומיננטית ששכנה לחופיה. ולכן בבקעת גינוסר אנחנו יודעים בימי הבית השני, אנחנו מכירים את השמות ים הגליל, מופיע הרבה בברית החדשה. אנחנו מכירים את השם ים גינוסר או יאור גינוסר או אגם גינוסר, תלוי מי תרגם את זה מיוונית. ויש גם היסטוריון רומי שמציג את, מספר על טריחי, טריחי זאת מגדל, וטריחי ביוונית זה אישון דגים. ואותו היסטוריון גם מספר לנו שדגיה של טריחי נמכרים ברומא, הדגים הטובים, המאושנים הטובים ביותר. והוא אומר שהאגם נקרא, יש שקוראים לאגם על שם המקום, יש שקוראים לו אגם טריחי. אז כבר יש לנו שלוש שמות שהיו נהוגים בימי הבית השני. שלושה שמות, צודק, צריך לדבר עברית תקנית. היה גם ים טבריה, לא? ימת טבריה. נכון, אבל מתי מתחילה ימת טבריה? כשנגמרת גינוסר ומגדל. במרד הגדול מגדל חוטפת מכה אנושה, מכה מאוד קשה, ועם זאת טבריה וציפורי, שתי ערים שלא מרדו, עולות לגדולה. ומכאן אנחנו מוצאים ים טבריה או בחר אל טבריה, בוחרת אל טבריה. ובמשך 2000 השנה הבאות זאת בעצם תהיה העיר הדומיננטית על שפת הכנרת, אבל אנחנו גם מוצאים שמות אחרים בתקופה הערבית. אנחנו מוצאים למשל בוחרת מיניה. כאן למרגלות התל יש אתר מאוד חשוב שאנחנו לא עברנו בו מקוצר זמן, חירבת מיניה, יש שם ארמון ומאי, ותיאורי נושאים דווקא מתקופות יותר מאוחרות קוראים לימה הזאת בוחרת מיניה. וגם בוחרת צינברי אפשר למצוא, צינברי יש ויכוח איפה היא נמצאת, אם על תל בית ירח או על תל
שנמצא לידו. לאחרונה חפרו שם מה שחשבו שזה בית כנסת, אומרים היום זה ארמון ומים, ומכאן צינברי בבית ירח וימד צינברי. כמה שמות כבר ספרנו? 6. וכנרת, שזה השם השביעי, הוא גם השם העתיק ביותר, ועם זאת המודרני ביותר. המודרני כי אנחנו משתמשים בו, והעתיק כי התל הזה והשם כנרת יש להם היסטוריה מתקופת התנ"ך, מיהושע הוא נזכר, ותכף נראה שאפילו לפני זה, אבל נתחיל באמת עם התנ"ך. הרי מבצר הצדים, זה התיאור של גבולות נפתלי, צר וחמת, רקת וכנרת, ואדמה והרמה וחצור, וקדש ואדרי, ואין חצור, וירון, מגדלל, חרם. לא נספור הכל, וזאת נחלת מטה בני נפתלי למשפחותיהם. מנדל נון טוען, ותכף נבין על מה מבסס את הטענה שלו, שערי הצדים אלו ערי הצידונים או הצורים, זאת אומרת תושבים פיניקים. וחמת, רקת וכנרת לפי סדר גיאוגרפי, חמת מדרום לטבריה, רקת מזעתל מצפון לטבריה, ואנחנו עומדים על כנרת. צר אנחנו לא יודעים איפה היא, ההיגיון שלי אומר שצריך לחפש אותה דרומה, וגם אם אנחנו ואת אדמה והרמה וחצור צריך לחפש לפי הסדר צפון, אז זה מאוד מאוד מתקבל על הדעת. וכמו שאנחנו מכירים כותבי התנ"ך, אין מחלוקת שידעו את הגיאוגרפיה של ארץ ישראל, הלוואי עלינו. כשחוקר התנ"ך אומר ויעל, זה בדרך כלל צריך לחפש ויעל, וכשהוא אומר וירד, אז צריך לחפש וירד, וכותבי התנ"ך הם מאוד מאוד מדויקים. ולכן אני יותר מקבל את התיאוריה של רמי הרב, שהוא אומר הרי הצדים משמע הרי הדייגים. מי שיודע קצת ערבית, אז צייד, צייד בערבית זה מדובר גם על דייג, וגם בתלמוד אנחנו יודעים שצייד זה דייג, ומכאן כנראה שמדובר על ארבעת הרי הדייגים. בצידה, נכון, הרמי הרב הוא החופר של בצידה, ומכאן הוא, זה הקרבה שלו למקום, חוץ מזה שהוא איש רשפים לשעבר. אז זה התנ"ך. התנ"ך מזכיר, חוץ מבמקרה הזה שזה ההזכור היחידי שזה לעיר, מתייחס לכנרת בתור עיר, יש עוד 6 הזכורים לכנרת בתור אגם הכנרת, או כמו שהתנ"ך אומר מי הכנרת, סליחה, ים כנרת, או כנרות, שזה בדרך כלל מתייחס לאזור. אז ים הכנרת, למשל כתף במדבר, כתף ים כנרת קדמה. בכל אופן אנחנו מבינים שכנרת זה קרויה כנראה על שם העיר, נקרא האגם, כמו בשאר המקרים. יש לנו קודם כל את העיר כנרת, ועל שמה האגם כנרת. לא, לא, העיר הזאת נחרבת בשנת 732, תגלת פילסר מחריב באותה לפני הספירה, הגלות האשורית, והתל הזה נפסק. זאת אומרת 900 שנה התל הזה קיים, מהמאה ה-16 לפני הספירה ועד תגלת פילסר 732. אבל עדיין לא ענינו על השם, מאיפה השם הזה כנרת. וכאן בא לעזרתנו אגדה שמצאנו באוגרית. אוגרית זה איפשהו היום בסוריה, אין לי מושג מה קורה היום בסוריה עם כל האתרים הארכיאולוגיים, אבל באוגרית מצאו את הארכיון, מה שלא מצאו בחצור ובמגידו, מצאו שם ארכיון, ובארכיון מצאו שם המון כתבים, לא רק פיניקים מאוגרית, אלא מכל הסביבה ומתקופות של 400 שנה עד המאה ה-16. ויש לנו סיפור מהמאה ה-16 על בחור בשם דניאל, שופט צדיק, בנו היחיד, בנו היחיד, הוא בעצם מתפלל שיהיה לו בן, האלים נותנים לו בן בתנאי אחד, שהבן הזה חייב להיות צדיק שלא יחשל, והוא נכשל ומעליב את ענת שהיא אלה מאוד רשעה, אמא נשא אותו והוא מת, והוא קובר אותו
וקוברת, דניאל קובר את בנו במקום שנקרא מדגת כנרת, וכבר כאן יש לנו רמז ברור, מדגה מלשון מדגה, מלשון דגה, מלשון דג. ברור לנו שמדובר, שזה לא יכול להיות באמצע המדבר או באמצע הגליל, זה נמצא לחוף ים. עכשיו, מה שעוד מצאו באוגרית, וזה מעניין, מצאו שמה את הפנתיאון של העלי, של האלים הכנענים. ושהרכיבו את כל הפנתיאון הזה, גילו שיש שם 208 אלים, שבתוכם יש גם את האל כינר. והפולחן של האל כינר קשור לכינור. וכשיש לנו אל ששמו כינר, אז גם טבעי שתהיה אלה ששמה כינרת, כי אנחנו יודעים שאצל הכנענים זה מקובל שיש את האל הזכר ואת האלה הנקבה, ועוד יותר מזה זה מקובל שהאלה הנקבה, העיר תהיה קרויה על שמה בזמן שהאל על שמו יקרא המקדש, כמו למשל בבית שען, בית שמש, זה הכל מתאר בית דגון, איזשהו מקדש לאל, כשהעיר נקראת על שם הגרסה הנקבה של האל. וזה סוגר לנו את המעגל, כי המורה לימדה אותנו בבית ספר, אז למה קוראים לה כנרת כנרת? כינור. קצורתה, קצורת כינור. אבל הנה לנו מנדל נון, הוא מראה לנו איך נראה כינור אמיתי. ככה נראה כינור בתקופת התנ"ך, לא כפי שאנחנו מכירים אותו היום. אז זהו הכינור התנ"כי שלא נראה כמו צורתה של הימה, אבל מנדל נון שבאמת טרח בשבילנו ומצא לנו את כל המקומות ואת כל ההקשרים, בסוף מסתבר שהמורה שלנו בבית ספר לא טעתה לגמרי, ויש קשר בין לפחות לפולחן של הכינור לשמה של העיר, של הימה, ימת הכנרת. חוץ מזה, אני מקווה שכולכם קוראים כתב חרטומי. מצאו בתל הזה, אתם יכולים לקרוא, נכון? אני תרגמתי את זה, אבל לא בשבילכם, אני קורא ישירות מהמקור. לפי צו המלך, אני הנסתי את הזרים של ביטני, והם כאילו לא היו. כתובת של אחד ממלכי מצרים בגלל תל כנרות. בצד השני, יש לי תיאור מארמון קר ענק, ופה יש לנו שנה מדויקת, 1487. אתם מצליחים לקרוא את זה, נכון? זה פשוט. פשוט לגמרי. כתוב פה כנרת, רואים פה את אל כנרת, רואים פה את המלך של כנרת מובל בשבי, מסת חותמס, שאנחנו מכירים אותו ממגידו וממקומות אחרים, מתואר בארמון במצרים בקר ענק. וכתוב פה כנרת על מה שכאילו זה שיניות של חומה, כאילו לוקחים אותו מהחומה, והנה כאן רשום כנרת, ואתם שמים לב שזה רשום עם שני נונים, כאילו יש דגש על הנון, כנרת. אז כבר לפני 1500 שנה אנחנו רואים ששם המקום זה כנרת, שם הימה הוא על שם העיר שישבה כאן. ואיך זה שהיום אנחנו פתאום חזרנו לשם הזה, זה בכלל סיפור מעניין. בזמנו... סיבוב שלם. כן, תיקח את זה. בזמנו, אולברייט הציע לזהות את תל ביטירח בתור כנרת. ואז ב-1908 מקימים חווה, ארתור רופין, ומקים חווה יחד עם אגרונום. שנקראת חווה, ועכשיו צריך לתת לה שם. מתייעצים עם שי עגנון, ושי עגנון אומר, מה פתאום טבריה, מה פתאום גנוסר, שזה מיוספוס ומבית שני, בוא נמצא שם תנכי. שי עגנון מכיר את התנך, והוא זה שקורא לחווה הזאת כנרת. וכיוון שהחצר הזאת, חצר כנרת, הפכה להיות כל כך דומיננטית, או כפי שמודי ברון אוהב לקרוא לה, המקה של העלייה השנייה, ואמרנו שהכנרת תמיד מקבל את שמה מהעיר הדומיננטית שנמצאת למרגלותיה, אז אפלה ואפלה, החצר המסכנה הזאת היא כנרת, היא זאת שנתנה את שמה לימה, משום שבשביל אנשי העלייה השנייה, כנרת על אף גודלה הקטן היא המקום הדומיננטי על שפת הכנרת ולא טבריה.
וזה מעניין עדיין לראות את הקטע המרתק הזה, שמי שבא מההתיישבות העובדת תמיד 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 יגיד כנרת, לעומת מיכה שיטרית שהוא לא בא מההתיישבות העובדת והוא אומר אבל את רוצה לנסוע לטבריה בשבת. הוא לא מתכוון למלון ליאונרדו והוא לא מתכוון לדונה גרציה, הוא מתכוון כמו כולם לחוף דוגית, חוף גולן, אבל הוא אומר אבל את רוצה לנסוע לטבריה, כי התל אביב אם יש כאלה שעדיין אומרים טבריה כשמתכוונים לכנרת, וזה עדיין ים טבריה חיפאי ים טבריה מים לים. אז זה בעניין השם, נכון, החפירות של השער נמצאות שם, השער הישראלי, החצי הימני שלו לא חפור, כי יש איזה עיקרון כזה בארכיאולוגיה להשאיר קצת משהו לדורות הבאים. מי שחופר פה היום זה הבעלים של השטח, שזה הכס הגרמני של קלן אני לא בטוח כי הבנדיקים אותם פעם, אבל אנחנו חייבים לזוז. אנחנו עכשיו נלך, אנחנו נרד למטה באיזושהי מנהרת סתרים לתוך הפילגר האוס, ומשם נמשיך.